חז"ל לימדו אותנו שקשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, וקשים מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף. כולם יודעים מה זה פרנסה. לא מהקלים. לא מהדברים הקלים שבעולם. יש אנשים שפשוט נלחמים על האגרות. ויש כאלה שמזלם למעלה. שהם מצליחים. אבל צריכים לדעת יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא קרא את הים. קרא אותו לשניים. זאת אומרת שינה ושידד מערכות הטבע. הקדוש ברוך הוא שינה ושידד מערכות הטבע. טבע זה טבע, גמרנו. הקדוש ברוך הוא הטביע הטבע, זה כך צריך להישאר לעולם. לא משתנה. אבל יש מצב שהקדוש ברוך הוא משדד את מערכות הטבע, משנה את המזל של האדם, ופותח לו. הרי יש אדם שנולד בלי מזל. יש אדם שנולד, הגמרא אומרת מסכת נידה. מלאך הממונה על ההיריון דומה שמו. והמלאך הזה, אותו מלאך, מביא לפני הקדוש ברוך הוא את אותה טיפה ואומר לו, ריבונו של עולם, טיפה זו מתאה עליה. ושם נגזר, יהיה גבוה או נמוך, שמן או רזה. יפה או מכוער, חכם או טיפש, עשיר או עני, הכל נגזר באותו רגע. מה יצא אותו אדם לאוויר העולם? זהו. אבל רק דבר אחד לא אומרים שם, צדיק או רשע, לא אומרים. זה כבר תלוי באדם. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים זה אתה תחליט. יראת שמיים זה אתה תחליט. מה שהאדם יבחר, יש לו בחירה. מה שיבחר, זה הקו שלו. בדרך שאדם רוצה ללך, מה מוליכים אותו?